וילון יש לו כמה פונקציות. לא בהכרח שהפונקציה הוויזואלית תהיה גם כעזר לטכנית. כי ויזואלית עכשיו אנחנו רואים פה וילון, ואתה אומר לי, נכון, אם תרד השמש אז הוא לא כל כך יעזור. זה לא המהות שלו, זה וילון נוי. אני כן יכולה להגיד לך שטיפה הוא נותן איזשהו מיתון לאור שנכנס מבחוץ, אבל זה לא התפקיד שלו. אם אנחנו רוצים לייצר וילון שבאמת תהיה לו פונקציה של הצללה, אנחנו נשמור על הקו החלק, מאחורה אנחנו מטמיעים פתרונות הצללה שלא רואים אותם, שאנחנו נוריד אותם רק לשעת הצורך. בצורה כזו, מהמם. מה שאתה רואה כאן כרגע זה מסכי הצללה שיורדים, אוקיי? הם מסננים לי את כל החום שנכנס מבחוץ, את כל השמש, את כל הסינבור, משאירים אותם בחוץ, מכניסים לחלל רק את האור היעיל, וגם אין לי סינבור, יכולה לעבוד במחשב. זה בעצם הרעיון, ואני שומרת גם על הווילון נוי שלי מקדימה.